בסרטון זה נראה כיצד פותחים חברה חדשה ומבצעים לה הגדרות ראשוניות חשובות. יש לבצע את הצעדים בתחילת עבודה במערכת ובסביבה רב חברתית עם פתיחה של כל חברה חדשה. כל הצעדים שנראה כאן צריכים להתבצע על ידי מנהל מערכת שמבצע כניסה כמשתמש טאבולה בעבודה ממחשב השרת. כדי לפתוח חברה, נריץ את התוכנית הוספת חברה מנתיב מנהל מערכת, תחזוקת מערכת, טיפול בחברות. בחלון הקלט של התוכנית, בעמודה חברה, נציין קוד המורכב מאותיות לועזיות ומספרים שישמש לזיהוי המחיצה בה נשמרים נתוני החברה. בשם חברה מלא נרשום את שם החברה. בסוג התחול נבחר ישראל. הגדרה זו חשובה לקבלת נתוני הברירת המחדל שמיוחדים לחוקים והתקנות בישראל. מומלץ להשאיר את הסימון בעמודה להתחיל חשבונות כדי לקבוע שיפתחו לחברה אוטומטית חשבונות והגדרות כספיות בסיסיות. נסיים ונגדיר גם את המטבעות והמע"מ במערכת. לאחר שהתוכנית תסיים לרוץ, נצא מהמערכת וניכנס שוב, כאשר הפעם נבחר בחברה החדשה שפתחנו. נפתח את מסך חברות מאותו הנתיב כדי לראות את החברה החדשה שהתווספה. נציין כאן רק את העמודה צבע שישמש כצבע רקע בכותרות המסכים שפותחים בסביבת החברה כדי לזהות בקלות באיזו חברה עובדים כרגע. כמו כן, נסמן את העמודה עדכון שערים רב חברתי אם מעוניינים ששערי המטבעות הרשומים בחברה יתעדכנו אוטומטית לפי שינויי שערים שמבוצעים בחברות אחרות. לקבלת הסבר על עדכון אוטומטי מבנק ישראל, נוכל לקרוא FAQ מפורט בנושא על ידי לחיצת קליק ימני על כותרת המסך חברות בתפריט ובחירה בעזרה מקוונת. מאותו התפריט, טיפול בחברות, נפתח את מסך נתוני החברה. הנתונים שנרשום במסך הזה יופיעו בהדפסות שלנו. בלשונית מדינה נרשום את פרטי הקשר, טלפון, פקס, כתובת ודואר אלקטרוני. נציין את מספר העוסק המורשה ואת תיק הניכויים ופרטים נוספים. נעבור ללשונית הבאה. בעמודה לוגו HTML נהווה לוגו שיופיע בכל ההדפסות והמסמכים הרשמיים שלנו. נלחץ על אייקון העטב בקליק ימני ונבחר באפשרות יווה. נהווה את הלוגו מהמחשב וכעת הוא שמור במערכת. נצא מהמסך. נעבור להגדרות ראשוניות שיש לבצע לחברה. מתפריט כספים, הנהלת חשבונות, תקופות כספיות, נפתח את המסך שנות כספים. כאן נגדיר את שנת הכספים החל מהראשון בינואר ועד ה-31 בדצמבר. אחרי שמגדירים שנה, אוטומטית מפורטים 12 החודשים במסך הבין תקופות בשנת כספים. לאחר הגדרת התקופות הכספיות, נריץ את התוכנית פתיחת תקופה מאותו הנתיב. כדי לאפשר רישום תנועות יומן לחודש עבורו מריצים את התוכנית, אפשר להריץ את כל התקופות קדימה עד סוף השנה אם רוצים, כבר בשלב זה.
במערכת פריוריטי, תעודות חדשות מקבלות מספור אוטומטי לפי תבנית שהוגדרה מראש. כדי להתחיל את התבניות, נריץ מהנתיב כספים, תחזוקת כספים, תוכניות שירות, את התוכנית הכנת תבניות מספר לתעודות. את התוכנית מריצים בעת התחול המערכת ובתחילת כל שנה חדשה. נציין את השנה. את תוצאות התוכנית נראה במסך מספרי תעודות שנמצא באותו הנתיב. נוודא שלתעודות דומות, כמו הצעות מחיר ללקוח והצעות מחיר לספק, אין קידומת דומה כדי למנוע בלבול. ניתן לשנות את הקידומות שנקבעו במסך זה. נעבור למסך הגדרות לתעודות כספיות. במסך הזה קובעים הגדרות שונות לתעודות כספיות. למשל, לחשבונית מס. כדאי לוודא שמסומנת העמודה לסגור תנועת יומן כדי שתנועת היומן תיסגר אוטומטית עם סגירת התעודה, וגם העמודה מונה סכום שלילי שקובע כי תעודות עם סכום שלילי יקבלו מספור שונה לכל תעודה. אפשר לרשום במסך הבן טקסט קבוע לתעודה שיופיע בכל ההדפסות שלה. אם נחזור לתפריט ממנו פתחנו את המסך, נראה שאפשר ללחוץ קליק ימני על שם המסך וללחוץ על עזרה מקוונת, כדי לראות מספר כלי עזרה הקשורים למסך. במקרה הזה מוצגות שאלות ותשובות FAQs הנוגעות למסך. עזרה מקוונת אפשר לקבל לכל ישות שנפתחת מהתפריט, כולל התפריטים עצמם. אם נלחץ על השאלה האחרונה, היכן ניתן לרשום טקסט קבוע לתעודות שונות במערכת, יופיע הסבר. נראה עכשיו איך להוסיף משתמשים חדשים למערכת. נפתח את התפריט מנהל המערכת, תחזוקת מערכת, משתמשי מערכת, ונריץ את התוכנית הוספת משתמש חדש. נפרט את הנתונים. שם המשתמש יכול להיות קצר יותר מהשם המלא, והוא זה שיופיע במערכת. אם נרצה לתת הרשאות מלאות למערכת, נבחר בעמודה ראש קבוצת הרשאות את המשתמש טאבולה. ניתן לפתוח משתמשים לפי כמות הרישיונות שנרכשה ולא יותר. חשוב לבצע גיבוי באופן שוטף בעזרת התוכנית ביצוע גיבוי יומי הנמצאת בנתיב מנהל המערכת, תחזוקת מערכת, תחזוקה שוטפת. קובץ הגיבוי ישמר בתיקייה בשם Backup תחת תיקיית המערכת. מומלץ לשמור את התיקייה גם במדיה חיצונית כמו הרד דיסק חיצוני או דיסק און קי. ניתן לקבוע שהגיבוי יתבצע באופן אוטומטי, ועל כך ועל מאפיינים נוספים של גיבוי המערכת ראו סרטון נפרד בנושא גיבויים. כאן מסתיימת הסקירה של הקמת חברה חדשה במערכת. אפשר לקרוא עוד על הנושא באשף חברות.